בכל 12 דקות פורצת שריפה בישראל. 40,000 שריפות בשנה. במרבית המקרים ניתן לטפל באש ולנטרל את השריפה לפני שהיא יוצאת משליטה. תרסיס קצף לכיבוי הוא פתרון נוח וקל לתפעול, המאפשר טיפול מהיר ויעיל בשריפות בשלבים הראשונים והקריטיים. מסירים את סרט האבטחה. מכוונים אל האש, לוחצים לחיצה ארוכה וממושכת ממרחק של מטר עד לכיבוי מוחלט. בתום פעולת הכיבוי יש לסגור את כפתור הגז. שיירי הקצף מתנקים בקלות. תרסיס קצף לכיבוי מתאים לכל סוגי השריפות, למעט שריפות חשמל. לבית, לכלי רכב, למחנאות וטיולים, לכלי שייט. התרסיס כולל התקן תלייה. מיוצר על פי תקן ישראלי 1012. יישארו מוגנים ובטוחים עם תרסיס קצף כיבוי מבית ססטק ולהבות.